כבר זמן מה אני מקבל הודעות וואטסאפ המזמינות אותי להתנדב לצופי השריפות סביב עוטף עזה. את המבצע מארגן יואל מרשק, בעל דיפלומה בארגון פעילות חברתית, והוואטסאפ שלו מפנה אותי לדיטה מכפר אופין. דיטה שיבצה אותי ליום רביעי ושלחה לי הנחיות למקום המפגש ומה יש להביא. הגעתי לקפה ג'ו בצומת יד מרדכי מוקדם והספקתי לשתות קפה ולאכול כריך. ב-11:30 בדיוק התחיל התדריך של יואל. הוסבר לנו מה עלינו לעשות אם תתחיל תקרית ואל מי עלינו להתקשר אם אנחנו מזהים שריפה. הגיעו למפגש כ-15 מתנדבים, החל מבית השיטה וקיבוץ עין דור וגמור בתל אביב ורמת גן. בסיום התדריך, יואל חילק אותנו לזוגות או שלשות והסביר לכל זוג היכן לפגוש אותו כדי להכניס אותו לעמדת התצפית. בן זוגי לתצפית היה אילן מתל אביב, גמלאי כמוני, והעמדה בה הוצבנו הייתה מגדל תצפית כיסופים. נסענו יחד ברכב של אילן לצומת עין השלושה כיסופים והמתנו ליואל שיכניס אותנו לעמדת התצפית. ליד הצומת נקראו סימני שריפה וצילמתי אותם. נסיעה קצרה בדרך אפר והגענו. זה המגדל, פה זה הכניסה. אנחנו עולים למעלה על אחריותנו. אף אחד לא יעיז ליפול ולשבור את הרגל. רואים את המגדל, רואים 360 מעלות. זה נקרא התצפית צפונית לקיבוץ עין השלושה. צפונית לעין השלושה. זה הצפון דרום. פה יש לנו את עין השלושה, אחריו יש לנו את נירים, ואחרי זה את ניר עוז. התצפית הקרובה היא לכיוון רעים, תל ג'אמה, אתם תראו את זה מלמעלה. התחלנו לחפש אשן, אבל האשנים שמצאנו היו ענני אבק, או אשן רחוק מאוד בצפון הרצועה, מחוץ לגזרה שלנו. הזמן עבר לאט מאוד. שמענו כל שעה חדשות, ולמדנו על תקרית ירי ושריפות בצפון הרצועה. לאחר מאמצים רבים הצלחנו לגלות אשן, אם כי לא היינו בטוחים שזה לא אבק. דיווחנו לחפ"ק כיסופים, הם בדקו את הדיווח ואמרו שאין שם שריפה. כנראה שהאשן היה אבק. הזמן זחל לאט לאט, אבל בסוף שעון הגיע לשעה 6 ותמה המשמרת שלנו. התקפלנו ודיווחנו ליואל שהמשימה בוצעה. חזרנו עייפים אך מרוצים.